אומר מרן החפץ חיים, אדם שמדבר לשון הרע, אפילו אמת, אמר לפלוני, ופלוני מעביר לאלמוני, אומר דומה הדבר הזה, כשם שאחד בא לבקש מחילה לשון הרע, פעם החפץ חיים דיברו עליו לשון הרע חמור. וזה שדיבר עליו לשון הרע בא לבקש סליחה. אמר לו החפץ חיים, תכתוב לי על הדף, מה אמרת עליי? מה לכתוב הרב? כל מה שאמרת תעלה על הדף. הרב, אבל אני מתבייש. לא, לא, אל תתבייש, זה הזמן לכתוב להתוודות. יש ארבע דרכים לתשובה, אומר רבנו יונה בשערי תשובה. אחד מהם, שתיים מהם, הלפחות הראשונים, זה וידוי וחרטה. אתה מתוודא, אתה מתחרט, אתה מקבל לעשות את זה שוב פעם הבאה, אתה... התחיל לכתוב, אמרתי עליך שהרב שקרן, התחלתי להגיד ככה, עליך שהרב חרטטן, הרב לא ראוי, הרב אין לו תעודה של רב, הרב ככה, הרב ככה, הרב בכלל ככה, הרב ככה. אמר לו, אתה צריך עוד דף? אמר לו, כן, מחילה מכבוד הרב, תביא לי עוד דף. כתב לו, כתבתי שהרב ככה, והרב גאוותן, ומשחק אותה ענוותן, וככה, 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 וגם ככה, וככה, וארבע דפים ככה. על החפץ חיים, בעל ספר לשון הרע, בעל המשנה ברורה. אמר לו, עכשיו אתה מוכה לי מרן? אמר לו, אני מחל לך בעוד תנאי. אמר לו, אבל אמרת, יש תנאי. אמרתי לך, יש תנאי, אבל לא אמרתי לך שיש תנאי אחד. אמרת לי, תנאי הראשון, תחשוב, רשמתי. תנאי השני, עכשיו שתקרא את זה. אמר לו, השתבח שמו לעד. כנראה הרב עכשיו קורא, אומר לקרוא, שכאילו עכשיו יקראו כל המילים הקשות. קרא, אמר לו, כמה שיותר לחתיכות. אמר לו, אם הרב אומר ככה, כנראה שרוצה שאני אעשה את זה, יגרוס את זה. פעם לא היה יכול שיגרוס את זה. אמר לו, זה הרב, גרסתי, זהו. אמר לו, עכשיו אחרי שגרסת, תעלה אליי לקומה השנייה. בקומה השנייה יש לי חלון. ותשליך את כל הדפים האלה החוצה. אמר לו, וואלה, הרב, איך אני אוהב אותך. אמר, למה אתה אוהב אותי? אמר, אתה, יש לך שיטות של משהו, כנראה זה בקבלה, כאילו, לכתוב, לקרוע ולזרוק. זהו, נזרק? נזרק. זרק. אמר לו, תגיד לי, מתי דיברת עליי אחרי שהוא זרק? מתי דיברת עליי לשון הרע? אמר לו, כל זה התחיל לפני שבועיים. אומר, ולמה באת עליי עכשיו? אומר לי, כי יש לי הבית ארבעה ילדים. וארבעתם נדבקו במחלת הריאות. ולא היה לזה ככה תרופה. וזו הייתה מחלה שמתים ממנה, בשנייה. אומר, אצלי כולם נדבקו במחלת, בדלקת הריאות. אמר לו, טוב, תמתין שבועיים. אמר לו, למה? אמר לו, תמתין שבועיים. אחרי שבועיים בא אל החפץ חיים, אמר לו, איך הילדים? אמר לו, על הפנים, רופאים, דוקטורים, בתי חולים, אשפוזים, מכונות, תם, אני יודע מה. אמר לו, הרב, מה, לא, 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 נגמר. אמר לו, נגמר, היום זה ייגמר, היום יהיה לך מחילה. אמר לו, מה? אומר, תעלה לקומה השנייה, תסתכל מהחלון על כל הפתקים שזרקת. אומר לו, איך עבר שבועיים? אומר לו, איך עכשיו תאסוף אותם? אומר, אחרי שתאסוף אותם, אני אמחל לך. אבל שלא יחסר פיסת דף, שמעת? אומר לו, מה זה אומר? הוא אומר, זה בדיוק כמו הלשון הרע שפיזרת עליי. דיברת עליי את כל מה שדיברת, הראית לכל מי שהראית, קראת אותי, העפת את זה לכל המקומות בעיר, לכל בן אדם ובן אדם, ועכשיו אתה צריך ללכת להחזיר את כל הדפים האלה בחזרה, ללכת לבקש סליחה מכל אחד ולהסביר להם, אתה מסוגל? אומר לו, לא, אני לא יודע למי זה הגיע. אומר, בדיוק ככה הדפים, אתה לא יודע לאן הם הגיעו, לך תאסוף אותם. אתה ביישת אותי, אני מוכה לך, אומר. רק חסמת חלקה. כשאתה מוציא משהו מהפשח הזה, זה יכול להגיע לעוד אחד ועוד אחד. ואיך אומר מרן החפץ חיים? לפעמים אדם אומר לחברו א', חברו מפרש את זה לחברו ב', וחברו מספר לחברו ג', והוא מוסיף לו ד', ובסוף אתה מסיים עם ת'. כמה אנחנו בחיים שלנו פותחים את הפה, מביישים בעיני אדם, תחשוב. תחשוב, כמה צריך אדם לחשוב לפני שהוא מבייש בני אדם.